אחרי שאיבד את השליטה בחברת אלביט הדמיה לקרן יורק, מעמיד איש העסקים מוטי זיסר את אוסף האמנות של החברה למכירה פומבית. האוסף מכיל 53 יצירות יוקרתיות של מיטב הציירים והאומנים הבולטים במדינת ישראל, וערכו נעמד במיליון דולר. באוסף אלביט דיגיטל שנמצא עכשיו במכירה מצויים 55 תמונות. מביניהם אנחנו רואים כאן תמונת נוף של רובין, ראובן רובין, ותמונה נוספת של יוחנן סימון שמתארת את הקיבוץ, ששניהם היו בחדרו של מוטי זיסר עצמו במשרדי אלביט. זו התמונה הכי יקרה באוסף זיסר. התמונה הזאת היא אחת מהתמונות הנדירות של גוטמן מאוסף זיסר. מדובר בתיאור של נווה צדק ב-1969. זאת היא התמונה הגדולה ביותר של הנושא שאנחנו מכירים. המחיר שלו בין 95 ל-105 אלף דולר. החלק הארי של אוסף זיסר אינם חמש תמונות של לודוויג בלום, של הצייר לודוויג בלום, מהציירים החשובים של אומנות ישראלית של תחילת המאה, שהרבה לתאר נופים של הארץ. שהחשוב ביניהם הוא השוק בפתח שער דמשק מ-1931. שוק מאוד מאוד עשיר בדמויות ובסחורות, כפי שאתם רואים, שהיום לא קיים יותר, וקיים שם במקום זה הרכבת הקלה, הפתח של הרכבת הקלה. מוטי זיסר נחשב לאחד מהספני האומנות החשובים באומנות ישראלית בשני העשורים האחרונים. הוא אסף אוסף באמת מרשים מאוד של אומנות ארץ ישראלית, של אומנות יהודית ומעט אומנות בינלאומית גם כן. שוו כאמור חלון ראווה של החברה הישראלית, של אומנות ישראלית ושל העולם הטכנולוגי. היצירות של זיסר כבר זוכות להתעניינות רבה בקרב גורמים מארץ ומחול. המכירה הפומבית תתקיים מחר בערב במלון דן בתל אביב.